היי אברהם, מה קורה? בוקר אור, הכל פיקס. איזה מהמם פה. כיף פה מאוד. תגיד, אנחנו יכולים לשאול אותך כמה שאלות? כן, אני הולך לים, נראה לי שיש איזה גלון קטן, ובדרך בואו. יאללה, איזה כיף. תגיד, בן כמה אתה כבר? בן 42. איפה גדלת? בנווה עתיב, בחרמון. בצפון הרחוק הייתי איש הר, והיום אני יותר איש ים. איך אתה אוהב את הקפה שלך? את הקפה שלי אני אוהב כל מיני, אבל כעיקרון בבוקר אני שותה, ואל תספרו, שוקו. מכור לשוקו כבר שנים, אבל לא סתם שוקו, אבקת קקאו רצינית. ואם לא היית זמר, בטח היית? אם לא הייתי זמר, לפי איך שזה נראה לי, הייתי בטח בשלן, הייתי בטח טבח. ודואט החלומות שלך יהיה עם? סטינג. סטינג הוא מושא אהבתי. אחד מיני כמה, אבל הוא עוד בחיים, אז אפשר. זה יישמע טוב, בוא נגיד. אתה נראה די רגוע, מה בכל זאת מעצבן אותך? אני יכול להתעצבן בקלות, בעיקר מדברים שהם זלזול. אם אנשים זלזלים בעבודה שלהם או במה שהם עושים, זה מחרפן אותי. מה הדבר שאתה הכי אוהב בלהיות אבא? אני אוהב לראות את השמחה על הפנים שלהם שהם מצליחים לצמוע פעם ראשונה שהבן שלי עמד על הגלשן. אושר. ואני אוהב לראות שהם גדלים להיות אנשים טובים. זה הכי חשוב לי. ורגע, רגע, חומוס או טחינה? טחינה ללא ספק. טחינה עם כל דבר. מסעדת גורמי משלן עם טחינה. אני אוהב מלא סוגי אוכל, אני אוהב אוכל ביתי אמיתי שמישהו הכין באהבה. אני אעדיף אוכל שחבר או חברה בישלה מאשר כל מסעדה שלי. אני כבר לא יכול לאכול במסעדות, סגרם. תני לי אוכל ביתי. ואתה מעדיף להיות על הבמה או באולפן? גם וגם. האמת שלאחרונה אני מעדיף להיות על הבמה. כיף לי, מרגיש איזשהו שחרור חדש, מרגיש פן כזה, פחות מחשבן לעצמי, לאנשים. באתי באמת ליהנות, וחשוב לי שהקהל ייהנה, מעבר לכל המחשבות על קריירה ועניינים. גוד טיים. מה הכי רומנטי בעיניך? הכי רומנטי בעיניי זה שני אנשים שמסתכלים אחד לשני בעיניים, בהרבה אהבה, ובלי לדבר, הכל עובר. ומה הכי מצחיק אותך? זה מתקשר לי לרומנטי, כי יש איזה הומור שרק שני אנשים מבינים, יושבים חבורה גדולה וקרה איזה משהו ורק שניים צוחקים, והם מבינים על מה הם צחקו, זה רגע מצחיק ואינטימי ביחד. מה הכי ישראלי בעיניך? הכי ישראלי בעיניי? זה לקטר על ישראל. זה דבר שמשותף להרבה ישראלים, אוהבים לקטר על ישראל. מה הכי מרגש אותך? לקום בבוקר שמח. זה לא מובן מאליו. היית אוכל ארוחת ערב עם? עם ג'ניס ג'ופלין. הייתי יושב איתה לארוחת ערב וכמה דרינקים. נראה לי זה היה פרוע מאוד. אתה מבין שאתה עושה מוזיקה הרבה שנים כש? אני תמיד בתוך תוכי יהיה המושבניק. וכל פעם אני בשוק לגלות עוד ועוד ועוד, עד כמה השירים שלי הגיעו, לכמה אנשים הגיעו, זה כל פעם מפתיע אותי מחדש. ואז אתה מבין שכבר יש לך פה קילומטראז'. תגיד, יש לך איזה מסר לסיום? היה לי כיף איתכם ממש, הגענו עד לים ואני רואה שאין ממש גלים, אבל לפחות הייתה לנו שיחה טובה, וב-16 ו-17 לאוגוסט, טו בים, חם וכיף, תבואו, אל תשאו לי, מקום שאני אחר ואופיע בו. היה לי כיף איתכם, נתראות. Thank you.